מדהים. נסיים עם רגע אחרון? כן, אחד אחרון, אבל ככה, שישבור אותנו לגמרי. האמת שאני בטוח שהולך לשבור אתכם. אוי, לא. נו. עדן, תהיה מוכנה לזה. טוב, נו. יונתן, המילואימניק, משרת בשריון בגבול הצפון, וגם הוא לא היה בבית הרבה זמן, והשבוע הוא סוף סוף חזר הביתה, אבל תראו את התגובה המרגשת כל כך של הבן שלו, שהוא פגש אותו. קדימה. וואו, מדהים. וואי, וואי, וואי. איזה יופי. וואי, איזה שמחה. איזה מתיקות, איזה מתיקות, איזה מתיקות. התינוק הקטן קוראים לו קרם, ומדהים. כן, ואני לא יודע בן כמה הוא, נראה לי ממש קטן, אבל כשהוא ראה את אבא שלו. קטן. כן. מדהים. תודה רבה לך, דור שבאת. דור עזרא, תודה רבה. שיחקת לנו ברגשות. ממש.